שלום לכולם, קוראים לי צור, אני מפתח Backend בג'אווה. היום אני פותר עוד תרגיל אלגוריתמיקה מעולם הגרפים שלקוח מאתר ששמו LeetCode. התרגיל הזה הוא תרגיל מספר 994, Routing Oranges, והוא הולך ככה. נתנו לנו מערך דו-ממדי בגדלים של M על N, כאשר כל תא באותו מערך דו-ממדי יכול להכיל אחד משלושת הערכים הבאים, או 0, שזה אומר שהתא הוא ריק, או 1, שזה בעצם מייצג תפוז טרי, או 2, שזה בעצם מייצג תפוז רקוב. כל דקה שעוברת, תפוז טרי שנמצא סמוך לתפוז רקוב, הופך להיות גם הוא רקוב. מה זה סמוך? סמוך זה אומר או למעלה לו, או למטה לו, או ימינה או שמאלה. אנחנו צריכים להחזיר כעבור כמה דקות, כל התפוזים שנמצאים במערך הדו-ממדי יהפכו להיות רקובים. ואם זה לא אפשרי, אז להחזיר -1. דוגמה אחת שנותנים לנו, אז בעצם בדוגמה הזאת רואים שיש סך הכל 9 תאים. התא השמאלי העליון, יש בו תפוז רקוב, זה התפוז הרקוב היחידי. כעבור דקה, התפוזים הסמוכים לו, התחתון לו והימני לו, הופכים להיות גם רקובים. כעבור דקה נוספת, עוד תפוזים הופכים להיות רקובים. וסך הכל, כעבור 4 דקות, כל התפוזים במערך הדו-ממדי הופכים להיות רקובים, והמספר 4 זה מה שאנחנו צריכים להחזיר. עכשיו, יש כל מיני גישות כדי לפתור את אותו תרגיל. אני רגע אעבור לסכמה שציירתי כדי שיהיה נוח יותר להסביר את זה. מבנה נתונים והאלגוריתם שאני השתמשתי בו כדי לפתור את השאלה הוא BFS, Breadth First Search. ולמה השתמשתי בו? הסיבה שהשתמשתי בו זה כי אני מעוניין לעקוב במקביל אחר כל התפוזים שהפכו להיות מטריים לרקובים בעת ובעונה אחת. אני לא רוצה, לצורך העניין, לעמוד על התפוז הרקוב הראשון, להגיד סבבה, בוא נתחיל עכשיו לסכום את כל התפוזים שנמצאים סמוכים לו, להפוך אותם לרקובים, ואז להוסיף דקה, ואז להפוך את התפוז הזה לרקוב ולהוסיף עוד דקה, ואז את זה סך הכל 3 דקות, ואז את זה 4 דקות, ואז את זה ואת זה שזה עברו סך הכל 5 דקות, ובסוף את האחרון זה 6 דקות, אוקיי? אז אם אני הולך בשיטה הזאת, עוברים סך הכל 6 דקות מהרגע שהתחלתי לבצע את הסריקה מהתפוז הרקוב, לשכנים לו 6 דקות כדי שכל התפוזים יהפכו להיות ריקים. אבל זה לא בעצם מתאר את מה שהסבירו לנו בשאלה. בשאלה, תפוזים הופכים להיות רקובים במקביל, ובגלל שיש פה 2 תפוזים רקובים ביריית הפתיחה שלנו, אז מה שקורה בפועל הוא ששלושת התפוזים האלה הופכים להיות רקובים בדקה הראשונה. בדקה השנייה התפוזים האלה הופכים להיות רקובים. בדקה השלישית התפוזים האלה הופכים להיות רקובים. זאת אומרת, אם בשיטה הראשונה עמדנו על תפוז רקוב ראשון והתחלנו לסרוק את כל התפוזים השכנים לו וסך הכל הגענו ל6 דקות, בפועל הזמן שלוקח כדי להפוך את כל התפוזים מטריים לרקובים הוא 3 דקות. וכדי לעשות את הסריקה המקבילית הזאת על כל התפוזים במקביל שסמוכים לתפוזים הרקובים, אנחנו צריכים להשתמש באלגוריתם מסוים שיאפשר לנו לעשות את זה, ואנחנו משתמש ב-BFS. ובדרך כלל כשאני פותר שאלות ומשתמש באלגוריתם BFS, אני נעזר ב-Q. מה הולך להיות בתוך ה-Q? ה-Q יאחסן קורדינטות של כל התפוזים שזיהינו בהתחלה שהם שכנים לתפוזים הרקובים. זאת אומרת, כבר בהתחלה ה-Q יאחסן את הקורדינטות של התפוז הזה, הזה והזה. ואז אנחנו נמיר את התפוזים האלה לתפוזים רקובים, ונמשיך לסרוק את השכנים שלהם, את אלה, את אלה, את אלה. סבבה? זה על רגל אחת האלגוריתם. כן חשוב רגע, דקה אחת, לציין שיש סיכוי שבסוף לא כל התפוזים שהיו טריים, בתחילת השאלה יהפכו להיות רקובים. נגיד, יש מצב שיהיה תפוז פה בפינה, שהוא לא סמוך לאף תפוז, לא רקוב ולא טרי. ואז ברור שבסוף התפוז הזה יישאר טרי בסוף השאלה. וגם אפילו לקחת את זה צעד אחד קדימה, אם יש גם פה תפוז, בפועל הוא לא יהפוך להיות רקוב, כי ההגדרה של תפוז סמוך זה שהוא נמצא שמאלית, ימנית, למעלה או למטה לו, לא אלכסונית. אז כדי בעצם לוודא שהפכנו את כל התפוזים הטריים לרקובים, אנחנו צריכים לסכום את כל התפוזים הטריים כבר בתחילת השאלה. אז זה על רגל אחת איך אנחנו משתמשים ב-BFS, ב-Q, כדי לפתור את השאלה.
יש כל מיני מקרי קצה שנצטרך גם להתייחס אליהם, זה בהמשך. בוא נלך ל-IDE ל-IntelliJ ונראה בקוד איך אנחנו פותרים את השאלה. אוקיי, אז עכשיו אנחנו בשלב פתירת השאלה, כתיבת הקוד, וכאינפוט שאנחנו מקבלים במתודה, לפי מה שכתוב ב-LeetCode, זה מערך דו-ממדי שקוראים לו grid. אני אייצר שתי משתני עזר, grows ו-cause לשם הנוחות. במשתנה עזר נוסף יהיה מספר התפוזים הטריים שסכמנו שיש סך הכל באותו גריד. בהתחלה נשים אותו כ-0. עכשיו בואו נתחיל לבצע סריקה על אותו מערך דו-ממדי. נאתר את התפוזים הרקובים, נוסיף את התפוזים השכנים לתפוזים הרקובים לאותו Q, ונסכום על הדרך גם את מספר התפוזים הטריים שמצאנו. רגע לפני שאני מתחיל, אני רק מייצר גם מבנה נתונים עזר מסוג Q, שכל איבר בו הוא למעשה מערך שבעצם מכיל מידע על הקואורדינטות. ועכשיו בואו נתחיל בסריקה של מערך דו-ממדי בעזרת שתי לולות for. אז אני רוצה להתייחס לשתי ערכים אפשריים, או שהתפוז טרי או שהוא רקוב. אם אין שום תפוז, אני פשוט לא אתייחס לסיטואציה הזאת ולא אעשה עם זה כלום. אז אם התפוז טרי, פשוט נעדכן את המשתנה total fresh oranges. אם התפוז רקוב, אני רוצה להוסיף את השכנים של אותו תפוז רקוב, זאת אומרת את זה ואת זה, אני רוצה להוסיף את זה ל-Q. כלומר, מה שאני הולך לעשות, אני רוצה להתחיל לבצע סריקת BFS על הערכים שנמצאים בתוך ה-Q, ולהתחיל בעצם לסרוק את השכנים של התפוזים הרקובים שהוספנו ל-Q. רגע לפני שאני מתחיל עם זה, אני רוצה להתייחס לשני מקרי קצה. מקרה קצה הראשון הוא שיש 0 תפוזים רקובים וקיימים תפוזים טריים. במקרה הזה בטוח לא נוכל להפוך את כל התפוזים הטריים לרקובים, כי אין בכלל תפוזים רקובים. אז במקרה הזה אני רוצה להחזיר -1. המקרה השני הוא שיש 0 תפוזים טריים, ואז פשוט נחזיר 0. אוקיי, אז אלה למעשה שני מקרי הקצה שרציתי להתייחס אליהם. שנייה אחת לפני שאני כבר מתחיל להיכנס לתוך ה-while loop הקלאסי של BFS. אני רוצה לייצר שתי משתני עזר, אחד משתנה מסוג min, שזה בעצם דקות, minutes, שבו אני סוחב את מספר הדקות שלקח לי להפוך את כל התפוזים מטריים לרקובים. והמשתנה השני זה מספר האמרות של תפוזים מתפוזים טריים לרקובים. הסיבה שאני צריך לעקוב אחרי זה, כמו שאמרתי, יכול להיווצר מצב שבו יהיה תפוז טרי בקצה. בסוף, אחרי שאנחנו נמיר את כל התפוזים הסמוכים לתפוזים הרקובים לגמרי רקובים, אנחנו נגלה שמספר האמרות האלה הוא לא זה לסך כל התפוזים הטריים שבדקנו מבעוד מועד. אז אני הולך לקרוא למשתנה הזה total conversion. משמעות המילה conversion זה פשוט המרה מטרי לרקוב. ועכשיו בוא נתחיל עם ה-while הקלאסי. נוציא מה-Q את האייטם שעומד בחזית שלו. רגע לפני שאני ממשיך לקדם לוגיקה קלאסי, שיהיה מצב שבו בתוך ה-Q קיים אייטם מסוים שמכיל קואורדינטות שהן מחוץ לגבולות הגזרה של המערך הדו-ממדי. אז תמיד כשאנחנו מתעסקים עם מערך דו-ממדי ואנחנו פשוט עושים סריקת BFS או DFS, תמיד אני עושה את הבדיקה הזאת בהתחלה, לוודא שאני עומד על אייטם בגבולות הגזרה. כלומר, במקרה הזה אנחנו פשוט לא נמשיך את הלוגיקה, נמשיך לבדוק את האיבר הבא. אם ה-value של תא הנוכחי הוא בעצם 1, אז אנחנו נתחיל לממש את הלוגיקה. איזה לוגיקה? אז הלוגיקה הולכת ככה. דבר ראשון, אנחנו נמיר את הערך הנוכחי מ-1 ל-2, כלומר נהפוך את התפוז לרקוב. דבר שני, אנחנו נעדכן את מספר ה-conversion, מספר האמרות שעד כה עשינו. ודבר אחרון, אנחנו נוסיף לאותו תא שהרגע הפכנו אותו, לצורך העניין התא הזה, שהרגע הפכנו אותו לרקוב, אנחנו נוסיף ל-Q את השכנים שלו, שבמקרה הזה זה התפוז הזה, התא הזה. מה שקורה כרגע עם ה-while loop, עם ה-Q ב-while loop הזה, זה שכל פעם מוציאים בחזית שלו, מוציאים אייטם מסוים, ואז מוסיפים את השכנים שלו. במקרה כזה, אנחנו לא נוכל לעקוב אחרי מספר הדקות שעברו. אנחנו רוצים בעצם
בסוף כל דקה לעשות אינקרמנטציה, להעלות את המספר הדקות שעברו. אז סומנו את כל התפוזים השכנים לתפוזים הרקובים, העלינו בדקה. עכשיו נסמן את התפוזים הבאים כרקובים, נעלה ל2 דקות. אוקיי, עכשיו בשביל לעשות את זה, אני פשוט אכניס לתוך ה-while loop, אני אכניס לתוכו לולאת for, שבעצם תעבור על כל האיברים הסמוכים שנמצאים כרגע ב-Q, וכשהלולאת for הזו בתוך ה-while loop תסתיים, אני אעלה את מספר הדקות ב+1. מקווה שהסברתי את זה טוב. אז אני שנייה אחת רק אמחוק את זה רגע. הופה. מה שיקרה זה int total items in q שווה ל-q.size. ואז אני איישם את לולאת ה-for. אני אכניס את הלוגה לתוך לולת ה-for, וכשזה יסתיים, אני אעשה אינקרמנטציה למין פלוס פלוס. בסוף, מה שאני מצפה שיקרה זה שכל התפוזים יסומנו כרקובים, ואני רק אצטרך לוודא שסך הכל ההמרות, מספר ההמרות של תפוזים טריים לרקובים, זה למספר התפוזים הטריים שספרנו מלכתחילה. אני עושה את זה בסוף, שאני כבר יוצא מתוך ה-while loop, ואני בודק. אם total fresh oranges שווה ל-total conversion, שאגב רצוי שנקרא לזה convergence, עם S בסוף. אז אנחנו מחזירים מינוס דקות פחות 1. למה? כי בוודאות הפעם האחרונה שנעשה מין פלוס פלוס, נעלה את מספר דקות, היא תהיה פעם מיותרת. מקווה שהבנתם את זה, אבל בגדול, בסוף גם כשהתפוזים האחרונים מסומנים כרקובים, עדיין יש נגלה נוספת של while loop, שבה יש סריקה של התפוזים השכנים לתפוזים האחרונים שסומנו, והנגלה הזאת היא מיותרת, ולכן אני מחזיר מינוס 1. אחרת, אם זה לא קרה, כלומר, אם לא הפכנו את כל התפוזים הטריים לרקובים, אנחנו נחזיר מינוס 1. אוקיי, זה פחות או יותר הלוגיקה של BFS. אני רק רוצה לעשות דבר אחד אחרון. בעצם התייחסתי למקרה קצה. אז בעיקרון, אם עשיתי הכל נכון, עכשיו השאלה הזאת תעבור בליטקוד וכאילו אני אקבל תשובה חיובית. יופי, מצוין. אז השאלה עברה. זאת הייתה שאלה מספר 994, השתמשנו ב-BFS כדי לפתור אותה. אם הייתה לי טעות או משהו שהייתי יכול לייעל בפתרון שלי, או משהו שהסברתי לא נכון והייתי צריך להתייחס אליו, אני ממש אשמח לקבל מכם פידבק, זה יתקבל בברכה, תכתבו לי בתגובות. זהו, תודה רבה ונתראה בסרטונים נוספים. להתראות.